מזמור עין זין למנצח על ידותון לאסף מזמור. קולי אל אלוהים ואצעקה, קולי אל אלוהים והאזין אלי. ביום צרתי אדוני דרשתי, ידי לילה נגרה ולא תפוג, מענה הנחם נפשי. אזכרה אלוהים ואהמיה, אשיחה ותתעטף רוחי סלע. אחזת שמורות עיני, נפעמתי ולא אדבר, חישבתי ימים מקדם, שנות עולמים. אזכרה נגינתי בלילה, עם לבבי אשיחה, ויחפש רוחי. הלעולמים יזנח אדוני, ולא יוסיף לרצות עוד, האפס לנצח חסדו, גמר עומר לדור ודור, השכח חנות אל, אם קפץ באף רחמיו סלע, ואומר חלות היא, שנות ימין עליון. אזכור מעלליה, כי אזכרה מקדם פלאיך, והגיתי וכל פעוליך, ובעלילותיך אשיחה. אלוהים בקודש דרכך, מי אל גדול כאלוהים? אתה האל עושה פלא, הודעת ועמים עוזיך, גאלת וזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע. ראוך מים אלוהים, ראוך מים יחילו, אף ירגזו תהומות. זורמו מים עבות, כל נתנו שחקים, אף חצציך יתהלכו. כל רעמך בגלגל, האירו ורקים תבל, רגזה ותרעש הארץ. בים דרכך, ושבילך במים רבים, ועקבותיך לא נודעו. נחית חצון עמך ביד משה ואהרון.